הקזחים בתלבושת האדומה יפתחו במשחק, הם תוקפים את השער שמימין, שערו של ניר דוידוביץ'. דוידוביץ' שנפגע השבוע באימון, אבל הפגיעה לא קשה והוא יכול בהחלט לשחק. 33, איך אתה קורא לו? 33 אבירצ'נקו, לבריק. שחקן עם הרבה ניסיון. איזה כדור, והזדמנות עכשיו, ושער! שער של אבירצ'נקו, 1-0 לאוקטובר. איזו הרחקה, איזו הפקרות בהגנה, איך נותנים לבן אדם לעמוד שם לבד. באמת, חבר'ה, אירופה זה לא כאן. קודם כל טעות של דוידוביץ'. דבר שני, מגיע להם, הם פתחו את המשחק יותר טוב, הם מניעים כדור, אמרנו את זה, הם לא נבלו מהמעמד, הם משחקים כדורגל עם הרבה סבלנות. טעות קשה של דוידוביץ'. 2-0. אני שואל אותך, זהו שער של מספר 6 חייכולין. יורם, זה לא משנה של מי השער, זה הפקרות ממדרגה ראשונה. צ'יצ'ולין. הפקרות ממדרגה ראשונה, להשאיר שחקן בלי שמירה על 5 זה הפקרות. תסתכל, אף אחד לא שומר עליו, אף אחד. הכנסת כדור של קנג'י סרייב. אוי, איזה טעות. ועוד הזדמנות עכשיו, וזה 3, ועכשיו זה סגור. 3 שערי חוץ, עכשיו באמת זה חיירולין. חברים, אוקטובר שולחת את מכבי חיפה לחוף הים לעוד כמה שבועות עד שתתחיל הליגה. אולי לליגה שלנו זה יספיק, אבל לא באירופה. אתה יודע, יורם, אני ווינר מטבעי. אני לא אוהב להגיד נגמר. אני הייתי לוקח את הכדור הרשת ועד מהבושה רץ לאמצע. אני לא אוהב להגיד נגמר, זה נראה גמור, אבל עזוב, בוא נמשיך. אני רואה שגולסה הוא יציל את המולדת. עכשיו תכניס חלוץ, מה אתה מכניס קשר? תכניס חלוץ, אתה צריך להבקיע גולים. לפני שנה עשה מהלך גאוני. רק שנייה, בוא נראה את הכדור הזה של בלישווילי. כדור יפה. גדיר מכין את זה. קטן. הנה. עכשיו זה 3-1. ועכשיו צריך רק 3. לאט. עכשיו אפשר לדבר. יניב קטן. אפשר טוב. משתלט יפה על הכדור, מטעה את השניים ויורה לפינה. שער טוב כשלעצמו ב-3-1. חזרה לחיים? אולי. הכדור של משומר. מעלה אותו לוורדבלישווילי, לא מגיע אליו. יניב קטן משתלט על הכדור, בועט, והכדור מגיע עכשיו לגדיר. גדיר לרגל ימין, גדיר! ישר לידיים של השוער. קזחים נכנסו קצת לפאניקה, הולכים אחורה. יכול להיות שהם התעייפו קצת? מה אתה אומר? יכול להיות שהלכו. התחילו להעיף כדורים? גולמה, בלי לראות, בלי לבדוק, כדור פנימה לדבלישווילי. גול! גולסה! 3-2, המשחק חי, נושם ובועט. ברקוביץ', זה יכול לקרות, אני מסכים איתך. מה, חכם? אתה יודע נגד מי זה יכול לקרות, רק נגד קבוצות חלשות. אז מה קרה להם פתאום לקזחים? הם הפסיקו לשחק. אמרו 3-0 מספיק. כמו שאנחנו לא שיחקנו חצי שעה, הם לא משחקים עכשיו. אותו דבר. אבל הכל יכול לקרות בכדורגל. הכדור פוגע באחד השחקנים, בעיטה של גולסה, ניתן לו את הגול הזה. עד שהוא מפקיע גול, אתה לוקח לו את זה? לא לוקח שום דבר. תשרה יקום עוד מעט. הכדור הזה שמאלה עכשיו למסיללה, עובר טוב מאוד אל הקו מסיללה. כדור רוחב, זה לא נכנס, עוד אחד עכשיו. וזו בעיטה, אדון קיאן. איזה הזדמנות לגדיר, איך הוא מחליק ברגע האמת. פעולה טובה מאוד של מסיללה. קטן עם הכדור, נותן אותו לקיאל, מצטרף משומר מצד ימין. קיאל רוצה מרחוק, והכדור הזה חומק החוצה. קרן, אגב השוער לקח את זה. בעיטה טובה, הנעת כדור טובה. קטן הרים את הראש. משפוט צריך לבעוט. 22-23 מטר, לבעוט. כדור טוב, מקבל מסיללה את הכדור עכשיו. מעלה אותו לעבר השער. לא הזדמנות, גדיר, מכין את זה. גולסה, שער! לא! איזו הזדמנות גדולה לגולסה. ממש לבד מול השער, ברגל שמאל והכדור מעל השער, כל כך חבל. הוא בא טוב, 2 סנטימטר, הוא בא טוב, אי אפשר לבוא בטענות. בוא נראה את כדור הקרן הזה של יניב קטן, ברגל ימין, מצד ימין, הכדור יצא החוצה. יוצא. הנה ארביטמן. הנה זה מה? ארביטמן, זה בשבילי.
הנה דבלשווילי מחזיר לנו את החור. 3-3, דקה 59 שמתחילה עכשיו. עם ישראל חי, מכבי חיפה חיה, ואני מוריד את הכובע לפניך, ברקוביץ', שיחקת אותה. אבל זה לא בגלל שיחקת אותה, בגלל שהאלה, החבר'ה האלה מקזחסטן זה... הם לא יכולים לעמוד כבר, הם לא יכולים לעמוד. אנטי, רוצה לשחק, זה יותר טוב מהם כבר. מחזור 17 בליגה, מה אין כושר? הלכות גמרה אותם, אותנו היא גמרה אותם. הוא בן 34, הוא גמור. יש לו סחרחורת כבר מדקה 20. עכשיו קטן קצת מאחור. מנסה דאבל פס קטן. זוכה שוב בכדור, גולסה. זהו יניב קטן. קורא את הכדור פנימה. הנה זה בא, כן! דבלשווילי! 4-3! הללויה! דבלשווילי הגדול. אני רציתי להוציא אותו. 4-3 מכבי חיפה, דקה 62. מ-3-0 זה חוזר ל-4-3. פעם לפני הרבה שנים הפועל פתח תקווה עשתה את זה להפועל תל אביב וראיתי את זה בעיניים. אחרי 3-0 בהפסקה זה נהיה 4-3 בסוף. והנה זה בא, דבלשווילי עם סיבוב גדול ושער מצוין. נותן בוקולי את הכדור לקטן. קטן הולך הרחק שמאלה למסיללה, איזה כדור יפה. ומסיללה נכנס. תוציא רוחב, תוציא רוחב. בוקולי. אבל תוציא רוחב, בוא תסתכל את הארביטמן לבד מול שער ריק. איזה שחקן בלי שכל, בלי שכל. בוקולי 1 על 1. כדור לא טוב. ודבלשווילי מעל השער. עשה יפה. עשה יפה, בטכניקה. פלקס מהיר. יש לו חוש לגולים. גולסה עסוק בעיקר בהגנה, אבל אולי עכשיו נראה אותו בהתקפה. הכדור הזה מיועד לו ומגיע אליו, שולח את קטן קדימה. תעשה לו עקיפה עכשיו, תעשה לו עקיפה. תעשה לו עקיפה עכשיו. ארביטמן מחכה לכדור לרגל, קטן עובר קדימה, קטן תן גול, מכין את זה, וזה לא נכנס, גולסה. נו באמת. פעולה ענקית של קטן, מציים, כבר עברת את השוער, תן גול, הוא רצה לפרגן, יותר מדי הוא פרגן עכשיו. נתן כדור ענק, אבל תן גול, עברת כבר אותו. עדיין בוקולי. ברזילאי, כדור טוב. בואו נראה עוד אחד. ארביטמן לחוץ. והזמן מתקתק. עוד כמה שניות. השופט רק צריך להציץ בשעון ולשרוק, כי הזמן נגמר. והנה שריקת הסיום. מכבי חיפה בסיבוב הרביעי של מוקדמות ליגת האלופות. וזה קאמבק אדיר מ-3-0 ברבע שעה. אפשר לומר כל מה שאפשר לומר, אבל ביצים יש לחבר'ה האלה.